בנות, מה שלומכן? היום אני רוצה לדבר איתכם על מוצר אחד. כן, קליפ קצר על מוצר אחד. על מה אני רוצה לדבר איתכם? רגע, אני חייבת לנקות את זה, זה נראה פשוט נורא. לג'ייד יש סדרה חדשה שנקראת ולווטין. זו סדרה פשוט מעולה, יש להם גם שפתונים וגם צלליות של ולווטין וגם את הקומפקט הזה. הקומפקט הזה הוא קומפקט של פודרה. בשונה מפודות אחרות שהן מאוד עבות והן מייבשות את האור והופכות את המייקאפ ואת כל המראה שלו לעבה ומאוד עשוי, הפודרה הזאת היא פודרה שהיא גם מלחכת וגם מוסיפה איזשהו זוהר מאוד עדין לפנים. פודרה מהממת, ואני רוצה לראות לכם איך זה נראה. כל מה שיש אליי כרגע זה את הפריימר של טארט ואת המייקאפ של מייבלין פיט מי מט אנד פורלס. אם אתם רוצות לראות את הסרטון שבו אני מדברת על שני המוצרים האלה, אני אעשה לו לינק עכשיו פה. מה שאנחנו הולכות לדבר עליו אבל כרגע, ואני הולכת להראות לכם, זה את הפודריה הזאת. אני לוקחת מברשת כזאת, פשוט מברשת שהיא פלאפי, מברשת שהיא פלאפי וכיפית, ואני ננסה לשים איתה את הפודרה. אני לוקחת כמות נכבדת, כמו שאתם רואים, אף פה, ואני מניחה את זה בעדינות על האזורים שאני רוצה לפדר, כלומר, אזור ה-T, אני פשוט לא רוצה שאזור ה-T יהפוך להיות שומני ומבריק במהלך היום, ואני מניחה את הפודרה בעדינות. אני אעשה תקרי, ואתם תראו, עכשיו אני רגע, אני בשביל הצילום, אמרח את הפודרה all over, גם פה קצת. היא פשוט עושה טשטוש יפהפה לפנים, היא לא נראית כבדה, אני חייבת שתראו את זה מקרוב. הפודרה הזאת היא קסם, אני ממש ממש ממליצה אותה לכל סוגי האור, באמת, אני לא חושבת שיש מישהי שלא לא תנה ממנה, אם יש לך אור נורמלי, יבש, נוטה לפיצונים, לא נוטה לפיצונים, זה לא עושה ברקאוטס, זה לא מייצר פיצונים, זה לא נראה כבד, מוצר נפלא, ובינתיים אני אמסור לכם יום מדהים והרבה אהבה.